הזוהר הקדוש דף היום שיעור השקפה, אנחנו לומדים היום בפרשת משפטים עמודים קוף למד דלת קוף למד וו עד קוף למד ח. מאמר לא תהיה אחרי רבים לרעות. המאמר הזה הוא מאמר חשוב כדי להוציא מתפיסת העולם את כל השיטה הדמוקרטית. אם נאמר היה היום בחירות עולמיות והיו צריכים לבחור שליט בעולם, היו צריכים לעשות בחירות והרוב קובע, יש רוב סינים בעולם, הסינים וההודים היו עושים קואליציה ומשתלטים על העולם, מה היינו עושים? למה השליטה לא יכולה להיות אחרי רבים? הרוב לא קובע. עוד פעם, הרוב לא קובע. הצדיקים הם מובילים את העולם. תארו לכם בבית, הילדים באים, אומרים להורים, אנחנו שמענו בבית הספר שאמרו לנו, הרוב קובע, ואפילו כתוב בתורה, אחרי רבים להטות. אם כך, אנחנו הילדים מחליטים, מהיום צריכים בתחילת החודש לבזבז את כל המשכורת של ההורים על צעצועים. אומרים להם, אומרים, לא, זה לא ככה, תשמעו את ההיגיון שלכם, הבנו, אבל הרוב קובע. אנחנו עושים בחירות בבית והרוב קובע. אבא בא ואומר, לא, לא יהיה, אני מחליט. אומרים לו, למה? מה, נלך נגד התורה? כתוב בתורה אחרי רבים להטות. מה, לנו אין זכות? האם במפעל רוב הפועלים צריכים להחליט מה יקרה עם המפעל, או שהמנכ״ל צריך להחליט, או חבר המועצה, חבר החברים במועצה, מי צריך להחליט? אז הוא אומר לנו כלל, לא תהיה אחרי רבים לרעות, ואחר כך אומר אחרי רבים להטות. אז זה הכלל. אומר לנו בפרי חכם, במאמר העיבור והלידה, אומר דבר חשוב, נקרא את הכתוב, כי זה אחד העניינים היותר חשובים שצריך להבינם. אומר, וכל כוח הריבוי שבעולם הוא כוח רוחני נפלא במינו. עד כאן לכאורה היינו אומרים שהרבים קובעים, אבל הוא מסייג זה ואומר כך, ולפיכך כל כלל, המושג כלל פה הוא חשוב, כל מושג כלל מותאם ומשובח כי בא מהכוח הרוחני, וכל פרט מגונה ושפל. ובזה ניכר ההבדל בין האדם האנוכי ובין האדם המסור לעמו. וודאי הוא שערך הכלל, קודם כל כלל הוא יותר חשוב מפרט. איך זה משתלב לי עם כך שכוח הריבוי הוא החשוב? אומר, ערך הכלל נגדר לפי גודל הריבוי שבו. אז מה אנחנו אומרים? מה זה אחרי רבים להטות? רק אחרי רבים שנמצאים בתוך כלל. ויותר מזה נאמר, אדם צריך ללכת אחרי הכלל היותר גדול ולא אחרי הכלל היותר קטן. איך אני בודק אם הכלל הוא גדול או קטן? ככל שהכלל מכיל יותר פרטים, הוא יותר גדול מכלל שמכיל פחות פרטים. אז אני לא הולך אחרי רבים סתם, אלא רק אחרי רבים שתפוסים בתוך כלל. הכלל הגדול ביותר הוא הבורא יתברך. ולכן גם אם יש רבים מאוד, אבל הם הולכים אחרי כלל שהוא קטן, למשל, אם הולכים אחרי כלל שכל כולו הוא רק מעשים חיצוניים, איך לעשות מעשים חיצוניים לעומת השקפה שהרבה יותר גבוהה מכלל של מעשה וכן הלאה. אדם צריך ללכת אחרי כללים רוחניים, זה לא אומר שהם לא מתפשטים למעשה, הם כוללים גם מעשים, אבל בני אדם רוצים ללכת אחרי רבים, והגוף מושך ללכת אחרי רבים. אומר הזוהר הקדוש, בדין הוא השכינה. נקודה נוספת,
עוד לפני כן אומר, אין בית דין אלא ג', כדי להטות אחר דינו. אין להטות אחרי דינו. מי זה ג'? ג' זה ג' קווים. ועוד אומר, בית הדין הוא השכינה. שני דברים אלה הם דברים מרכזיים. לא דנים אלא בג' קווים, ימין, שמאל ואמצע. מה זה ימין, שמאל ואמצע? דנים רק לפי קו אמצעי שכולל את הימין והשמאל. רק ימין לא כולל את השמאל. רק שמאל לא כולל את הימין. רק הקו האמצעי כולל את הימין, שמאל ואמצע. וזה נקרא ג' קווים. שזה נקרא כנגד חסד, גבורה ותפארת. רק שם יכולה להימצא השכינה הקדושה שנקראת אדם. רק שם. אם לא שם, אי אפשר לשפוט. אז יש לנו פה שני כללים. א', בודקים על ידי מין שמאל ואמצע, ומה הכלל שלנו? השכינה, דיינו היחד. בודקים על פי היחד. זו החוקה שלנו. השליטה צריכה להיות על פי היחד, שזה הכלל, שזה השכינה, וצריך שם רבים. מי זה רבים? ימין, שמאל ואמצע. לא רק ימין, ולא רק שמאל, ולא רק אמצע. מי ששופט על פי השמאל, אומר, זה נקרא דיין שאינו הגון. הוא דן רק על פי מה שאני רוצה באותו רגע, על פי מה שעכשיו מתחשק לי, על פי זמן ומקום, על פי רצון פרטי. אז גם אם יש רבים שהוא שולט עליהם, זו שליטה לא נכונה. השיטה הדמוקרטית היא שיטה בזויה להפליא. אין לנו ברירה, אז אנחנו מתנהגים בה, כי לא יודעים מי המלך. אבל היא עצמה, היא שיטה לא נכונה. איך הרבים יכולים להחליט? הרבים, המון העם, אומר בעל הסולם, הם בדרך כלל הלא מפותחים בחברה. אבל מי אתה שתחליט מי מפותח ומי לא? אבל בכל חברה אנחנו רואים שכך זה עובד. ואם היינו עושים בחירות עולמיות, הסינים היו מעמידים שליט. או בעלי החיים. או אולי החול שעל שפת הים. יותר מבני אדם. אבל ברור לנו שזאת לא הדרך. אומר שמי שדן דין של שקר, הוא משליט את סם בעולם. הגיהנום פתוח לשמאלו של הדיין. שמי זה הגיהנום? היא הבת זוג של סם הרשע. וחרב על צווארו שהוא מלאך המוות. זה מצד שמאל. והגן עדן פתוח לימינו, ועץ החיים פתוח לפניו על ראשו. אם דן דין של שקר, שולט עליו מלאך המוות. ושוחט אותו, ואחר כך שורף אותו בגיהנום. ואם דן דין אמת, הקדוש ברוך הוא מביאו לגן עדן, ומתאימו מעץ החיים. איך צריך לדון? אומר, יש את התודעה של האדם, שזה זין הנקבים שבראש, בית עיניים, בית אוזניים, בית נקבי אף והפה. ויש את הגוף, את האיברים שבגוף. אבל זה רק משל, לכך שיש לאדם גוף ויש ראש, שהראש צריך להניע את הגוף. אבל פה הוא אומר עכשיו דבר נפלא. אני אקריא את מה שכתוב. קודם כל, אשתו כגופו. יש כאלה שנשואים ואין להם אישה. יש כאלה שחיים בעולם הזה, נראה שיש להם גוף, אבל הם שדים. מה זה שד? זכר בלי נקבה. זה נקרא דינים דת חורה. אומר השכינה, היא נקראת גוף. שכינה זה היחד. זה אותו דין שצריך לדון על פי השכינה, על פי היחד. כי מצד האחר אין גוף אלא לבוש שהם אור ובשר. זה סוד. אור ובשר תלבישני ובעצמות וגידים תשוחחני. שבמקום שאין השכינה שם, לא נקרא הגוף ההוא של אדם התחתון, אלא לבוש של האדם, שאדם הוא זעיר אנפין. זאת אומרת, מה שאתה רואה במראה, בבבואה, אתה רואה בשר,
ואור, זה לא נקרא גוף. זה רק הבגד, מלשון בגידה. זה הולך לאפר, זה לא הגוף. גוף זה דבר רוחני, זה רצון. ואם הרצון הוא לא אמיתי, אז הוא הולך לסתרה אחת, זה בכלל לא גוף שלך. גוף זה רק מטעם השכינה הקדושה. רק מטעם היחד. אם אין לך כזה גוף, שזה נקרא גוף הנשמה, אין לך גוף. זה לא אתה. זה רק לבוש, זה רק תעתוע. והתעתוע הגדול ביותר, זה הגוף הגשמי. שאנשים קראו לו גוף, אבל זה רק שם מושל, זה שפת שקר. זה לא גוף. לכן בעל הסולם מתעקש, בהרבה מקומות. הגוף הגשמי, לא עליו מדובר. המעשה החיצוני, שאתה רואה בידיים והרגליים, והבשר והאור, לא על זה מדובר. מדובר על משהו פנימי, על הרצון, שהוא דבר רוחני. זה הגוף האמיתי. וזה לא מספיק שיהיה רוחני, שיהיה מעבר לזמן ומקום. צריך להיות גם מטעם השכינה הקדושה, מטעם היחד. זה לא קל להבין זה, אבל על פי זה צריך לדון את הדברים בחיים. ואם דנים על פי זה, אז זה שפת אמת, ואם לא, זה שפת שקר. שפת שקר לא תיקון. אז עד כאן היום, תודה רבה.